לנו כמה דקות. זה מהלך שלפני התפילה עסקנו בו, בזוהר. זה מהלך של הלילה. טוב, זה יהיה קצת ארוך, אבל כאן במשפט אחד, במשפט אחד, תוקפה דין נשמתה, חולשה דגופה. תוקפה דגופה, חולשה דנשמתה. גוף חזק, נשמה חלשה. גוף חלש, נשמה חזקה. צריכים שתיים חזקים. הכוונה מי מוליך? מי מוליך? מי מוליך? לא משנה כאן הגודל של הכיפה והצורה והתבנית, ההופעה החיצונית, זה שטות והבל. העולם הפך להיות חיצוני היום. אני מדבר עכשיו בעבודה הפנימית. ומי שמבין את מה שאמרתי עכשיו, פה זה מפתח מאסטר של כל המדרגות. ואת זה אסור להפסיד, לא כדאי להפסיד, לא משתלם להפסיד. נוסיף לכם עוד משפט, לא יודע כמה עשרות אלפים יבינו אותי. השיעור הזה עוד שעתיים יהיה אצל 20-30 אלף יהודים. וכולם ישמעו את זה. ומתוך ה-30 אלף יהודים שיעור את זה, אני גם לא יודע כמה יבינו את זה. אבל גם אם אחד יבין, שווה לי, וגם אני בעצמי יבין, עוד יותר שווה. תזכרו. הכל יכול להתחלף סביב האדם. הדבר הכי יקר בעולם זה אשתו וילדים, גם הם יכולים להתחלף. יום אחד הגיע הזמן, אדם ישכב במקום שלו, באדמה, דרך הארץ, מקום נחלו אבותיו. זה חלק מהמהלך שמסע לכל אדם. משהו אחד לא מתחלף, זה העמידה של האדם הישרה והאיתנה, לא קודשה ברוך הוא. העבודת השם הפרטית שלך, היא לא משתנית, היא לא מתחלפת. כסף זז, עסקים מתחלפים, תפקידים עפים, הכל משתנה. העמידה האיתנה, החזקה והברורה מול השם יתברך, היא לא משתנית. זה העמידה שלך מולו, בלי מסך מבדיל. ותמיד תחשבו רק על זה. וזה מרכז העיגול. איך נעמוד לפני השם יתברך? שלא נבוש ולא ניקלם ביום פקודה. שזה יעניין אתכם תמיד. אחר כך כל השאר. הרווחתם יותר, פחות, יש יותר, פחות, יש יותר. מבטיח לכם שיש ברכה, גם שקל יהפוך להיות מיליארד. שאין ברכה גם מיליארד, יהפוך להיות פחות משקל. הכרתי בן אדם שלפחות מה שהיה מתייעץ איתי, שאלות בעסקים, היקפים של 300 ו-200 ו-700 ו-500 ו-800 מיליון, 500, 300, 700 מיליון, מיליון יורו, ביורים, לא דיבר בשקלים לדולרים אף פעם, ביורים. הספרים שאני לא יודע איך קוראים אותם בכלל. ותראו אותו פתאום בלי מה לאכול, איך יכול להיות. חצי העולם מתגלגל לסביבו ונשאר בלי לאכול. על פת לחם. מה זה נורמלי? לא, לא נורמלי. כל העולם הזה מתחלף. משהו אחד לא מתחלף, זה עבודת השם הפרטית שלנו. אז מה שצריך לישון, תישן, לאכול, תאכל. אבל תזכור זה, אמצעי לעבודת השם. אבל הזמן של עבודת השם זה זמן קודש. אף אחד בעולם ויעמוד לך שם. וזה נקודת העירה הפנימית, נקודת האהבה הפנימית, שעל אדם לפתח אותה. תפקידים מתחלפים ברגע. אדוני מוריש, מעשיר, משפיל אף מרומם. פעם, איזה 15 שנים בא אליי, איזה אלוף אחד מצהל. בדיוק הוא פרש, יצא לעסקים, אדם מוכבד מאוד, הצליח מאוד, הוא אמר לי בהי לישנה, הוא נערב לפני 3 שנים, יום איקס, ישנתי ב-12 בלילה, היה לי בחשבון פלוס 6 מיליון שקל. ב-6 בבוקר פתחתי עיניים, היה מינוס 6 מיליון שקל. כלומר 12 מיליון, איבד ב-6 שעות של לילה. אני כבר 3 שנים, אני רודף אז, אמר לפני 15 שנה סביב עצמי, להדביק את הפער,
לא רק למדביק, רחוק, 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 וכולי וכולי. כן, בו אדוני מוריש, מעשיר, משפיע אף מרומם. זה מתחלף. משהו אחד לא מתחלף, זה עבודה פנימית. עבודה פנימית, אל תעתיקו אף אחד. עשה לך רב, יסתלק מן הספק, אבל מי שיאמין אותך תמיד, יגייס אותך מול השם יתברך. וזה רב באמת. השאר זה... מי שיעמיד אותך ישר מולו יתברך, תתאבד אחריו. ולא הרבה ידעו לעשות את זה. תזכרו, את זה לא הרבה ידעו לעשות. רב אמיתי זה הולך שיחניף לך וילטף אותך, יעמיד אותך בהרבה כבוד, אבל בדיוק במקום. פאק, פאק, פאק. יגייס אותך. ומי שעומד בזה, יוכל לעמוד בכל דבר. וזה נקרא נודה בשערים בעלה, שקודש ברוך הוא לא מתגלה לכל הבריאים באותה מידה. אלא הוא מתגלה לכל אחד לפומן למשער בלי, בכל אחד, תראו אותי בפנים. אז הוא יכול להשיג בעבודת השם, לפי מה שהוא מצליח להבין, זה עומק, ולהכיר את השם וגדולתו יתברך, יש אנשים שלא משיגים כלום בעבוד השם, רק צועקים ברוך אותה קדוש, ברוך אנחנו אוהבים אותך, בין או בעיה אחר כך להיקשה בלוטטור או בזרע לבטלה, הדברים הכי חמורים בעולם, בניוף, בגזל, בעריות, אבל זה דברים שהעולם נחרב על ידיהם, לא, לא מפה, הוא צועק השם, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, להבדיל כמו אחד, אומר לאדם, אני משוגע לך, אני מת עליך, בום, דופק לו סכין בגב, זה נקרא אהבה? זה נקרא אהבה? אתה אוהב שאתה יורא לו כדור על הרקע? זה נקרא אהבה? איזה אהבה זה? אומר רבה, האמרות הללו נאמרות על ידי אנשים מאוד ריקים. אני לא מאמין, ככה אני רואה שקורא מה כתוב, שהרב עובדיה עליו השלום הישר את זה. למה? כאילו לא מאמין שצדיקים מדברים ככה, למה? כי זה לא סטיקרים. את השם לא עובדים ברבתנות, לא עובדים אותו ברעש, בצעקות. מי שאוהב את השם באמת, מקיים בעצמו ועצני הלכת עם אלוהיך. יש בחלב הארץ ב' חלק ב' פרק ו'. עצני הלכת עם אלוהיך, מי שהוא עצני הלכת, הוא תמיד עם אלוהיך. מי שהוא עצני הלכת, הוא תמיד עם אלוהיך. עד רבה, החוכמה עצמה צנועה ונסתרת, ואינה נגלית, אלא למי שהוא צנוע ונסתר בכל דרכיו, שנאמר בעת, צנועים בחוכמה. הבנתם, זה הסוד של ההיריון, נכנס במקום סתר, נכנס במקום שקט, ככה זה, יוצא בכל רעש והמולה, נולד מזל טוב, מזל טוב, אבל לפחות עושה רע שנקלט. כבוד השם מסתר דבר, אנחנו גם לא צריכים לעשות בדיקות, כל השטויות האלה. ברגע שיש בליטה, אפילו כחוט השערה, בסופו של דבר הכל הולך ליבוד. לא צריך יותר מקצי חוט, שיצא החוצה כדי שעבודת השם של האדם תיפסל בעיני השם. כתבת ספר, תת הצדקה, למדת תורה, אל תפרסם את מה שעשית, אל תתבר בכך, מדלף מזה מה שהחוצה, זה מסוכן, כמו דליפת גז. תראו זה הגדרה, היה בו אומר, נתת, שכחת, זכית לשים אפילו מיליון שקל בצדקה, מאה, בנית לא יודע מה, עשית משהו ענק, תעלים את זה, מי לא, לא יודע, תעשה, כי לא היה דבר, היה אומר לנו משפט ככה בשביל ילדים, וראיתי את זה ברבי יעקב, הוא חסיר עבוד, כל מה שמתגלה כאן, נעלה משם, מה שנעלה מכאן, נגלה שם, חיי אדם השקיע שם, אלא מה יש משהו אחר שאנחנו כתבנו בחלב הארץ, שם וב, לגבי שנכון להצניע מעשיו הטובים, אבל לפעמים נכון לפרסם, למשל, אם אדם יצניע כל מעשיו הטובים, וישדר את מין שהוא בטטה, אז הוא יכול להרוס את החינוך של הילדים שלו, הוא כן צריך להראות לילדים שלו מה זה צדקה, ומה זה כוח של צדקה, ומה זה מעשים טובים, אז זה לא גאווה להראות להם, זה חובה להראות להם, אולי לא הכל באותה מידה, למה? לחנך אותם. אדם לא יכול להגיד לילדים שלו, שהוא עם הארץ, עם הארץ, בסוף מי עם הארץ? הוא צריך להראות להם כוח של תורה. הוא חייב. וכוח של צדקה, וכוח של נתינה, וכוח של חסד. וזה חינוך. אבל הוא רעש, לא המולה. הוא לא עושה בשביל זה, הוא עושה למען שמו באהבה.
ולכן הם נקראים דחילו אורחים, הוא יראה ואהבה נסתרות, אדוני אלוהים יראה ואהבה הן נסתרות, כי אף אחד לא יודע מה מסתתר בליבו של חברו, ולכן הוא לא יכול לדעת כמה בדיוק חברו אוהב את השם, אלא רק השם נתמך יודע בדיוק כמה כל אחד התורה המצוות, הן הנגלות לנו לבנינו לעשות, כל דבר התורה הזאת, התורה והמצוות הן נגלויות לכל ושוות אצל כולם. תורה אחת משפט אחד לכולן וקיום כל התורה ומצוות בבחינת מעשה לגודל הדור וגם מידי הפשוט ביותר מניחים תפילין על הראש ולזרוע סמחשות וכן יש נמיש מזה פתחה הבית מזה יש נמיצים מדי חובה אין הבדל בין קטן, גדול לקטן תמיד היה אומר אבא אתה מגיע לכותל אתה רואה מוסר גדול אתה רואה זה עם טריימל וזה עם כובע, וזה עם ספודיק, וזה עם כיפה סרוגה, וזה עם כיפה לבנה, וזה עם כיפה שחורה, או כולם מתפעלים ביחד. כמו ככה זה. האמת היא, שמתרגלים להסתכל על נשמות, לא רואים גופים. מי שרואה גופים, הוא לא רואה נשמות. מי שרואה גופים, הוא ימצא את כל ההבדלים מהמומים שבעולם. מי שרואה נשמות, הוא לא יראה שום מום, ושום חיסרון, ושום הבדל. לפני הרבה שנים היה לי גמח גדול מפעל חסד שהייתי מנהל אותו מצאתי אותי כל השבוע ראש כואב ואני גם מפעל חסד שטיפלתי באיזה 1,000 משפחות בשבוע ועשיתי שמה עשינו והצלחנו מאוד ועד שהעולם מתקדם לתלושים היום יש לי אותו דבר אפילו יותר חזק אבל רק נערך יותר נקייה פשוט בלי להזכיר מבנה ובלי מסעיות ובלי חדר קירו בלי לוגיסטיקה אבל אז פשוט ככה העולם מתנהל והיו דברים שהיו תופסים לי את הראש, מעורים את הראש, הייתי נחשף לדברים, ככה, עיסוק בחסד. באתי נכון אפילו לומר את זה. היו דברים שהיו עושים בכזה רושם גדול, זה היה פלא פלאים. טוב, אני כן אגיד. היה יהודי, שהיה מאוד מאוד רחוק, ממש רחוק אבל ברמות ש... לא יודע בכלל מה זה כיפור. מה זה אוכל כשר? מה פתאום? היה לו חנות של הכל, חילה מהכבוד הכל, הכל כולל הכל. מתחיל ממדוזות ועד... כל מה שלא מחילה צות ים וכל מה שלא... לא ראוי להיאמר ולהיזכר בכלל. שבת, מדחר שמתארה, מה זה למה? כלום, כלום, כלום. שום ערך, כלום, כלום. כאילו בנו לגויין, כלום חוץ מה שהוא יודע שהוא יהודי. והנהגים שלי הגיעו אליו ולאט לאט קשרו אותו. והיה כל פעם שואל שאלות בטלפון, למרות שהמשנים האלה לא הייתי עונה כמעט לאף אדם, ורגשתי שנכון לי לענות לו, השקעתי בשיחות איתו. היה המון שיחות איתו. והייתי משתומם ממנו, היה מדבר דיבורים של אמונה, שאני אומר לכם, הרבה ראשי ישיבות לא שמעתי אתם מדברים ככה. אמרתי, יא חביבי, מאיפה זה בא? ולא ראיתי את הפנים שלו. לא הכרתי אותו. לא הכרתי אותו. רק בטלפון והקול שלו הייתי שומע. ומי שהיה שומע את הדיבורים של אמונה שמדבר איתי בטלפון, היית אומר, טובי ראשי ישיבות, על מה ידברו ככה. הייתם מצייר אותו לפחות את ראש ישיבה. ויגזמה, לא למד כלל. נבע מתוך נביאה הפנימית של הנשמה הצהורה שבו. יום אחד, בא לפני בוקר אחד, אולי 6-7 בבוקר, שהוא בא במבט ראשון, תחילה, שום צלם, כלום לא היה לו. שום סימן, כלום, כלום, כלום. תחילה, נראה כמו ישמע לי. בכל דבר. לא נראה כלום, שום רמז של כלום. גוש של חושך. גוש של חושך. אף פעם בחיים לא התבטאתי ככה. הסתכלתי ככה, השתוממתי. פתאום אתה מזהה, מתוך החושך,
אור שאין לו סוף, מאיר ובוקע מסוף העולם ועד סופו. זה מפתח שאסור לפספס אותו מי שהבין את זה. העולם נכשל כי העולם עומד לפי הגופים, לא לפי הנשמות. אני עבדתי איתו למשל מאוד מאוד לאט. אבל מה זה לאט? סופר לאט, אבל יסודי. היום אף אחד לא היה לדעת שאדם הזה מדקדק במצוות קלה כבחמורה, הכל בסדר, ומלאין הרע, אין פה עוד בסוף. עשה אינסוף מזבחות של אהבת השם. כל מה שהיה שינה, סגר, זרק, זנח, מקום אחר לגמרי, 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 לגמרי. אסור להסתכל על חיסניות של יהודי. חייב לגוע בנקודה הפנימית של... הפנימית שבפנימית ממש. מה שאין כן בתחילו עורכים הוא שאין לפי שם הדעת, שם לפי הדעת את השם שבו מוח ולב, כי נזכר לי להפל פי שבחלק החיצוני כולם שווים, באהבה ואירה, שבתוך הלב יש הבדילים עצמים נחל לחברו. משום שאהבה ואירה של האדם לפי הרמה העצמית הפנימית של האדם, בידיעת השם, בדבקות בשם. ובזה יש הבדילים גדולים מאוד בין אחד לשני. אבל אי אפשר לעמוד אדם לפי המראה החיצוני שלו. לפי איזה זרע הוא משתך, באמת בכלל לא משנה. כולנו מתפללים לאותו אבא, אנחנו פועלים אותה פעולה. שפועלים בתוך נקודה פנימית של אהבת ישראל ואהבת השם באמת, כל התמונה מקבלת גוון אחר לגמרי. סיכום של השיעור, האור הגנוז, א', כל אחד צריך לעבוד את השם כדי לפתח את אהבתו לשנתברך, אמר שאומרנו אהבה אווירה, עם כל הכלים שזכינו היום, לשנבר שמגיע למצב שבו הוא לזוז רגע אחד בלי להראות את אהבתו לשם, הן בלימוד הן בתפילה. בעת אדם שלמד תורה, הוא עשה איזה מצווה, צריך להיזהר לא להתפאר בה. עליו בצניה הזאת, מכיוון שכל מצווה שעושים מפרסמים, מאבד את מעלתה וחשיבותה בשמיים. ג' התורה, והמצוות גלויות לכל ושוות אצל כולם, גם גדול הדור וגם היהודי הכי פשוט מקיימים את אותם מצוות בדיוק תפילין, מציצית ומזוזה ולכל מצב בפסח, ובחינת זה נדף ולולה ובסוכות, משום שבחלק החיצוני כולם שווים, אבל באהבה ויראה שבתוך הלב יש הבדלים עצומים בין אדם לחברו, משום שזה תלוי ברמה שלו בידיעת השם, אז יש הבדלים גדולים בין אחד לשני. יפה מאוד, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך שהוא ראשון ואחרון, מבעל אדם ולמדות הבינה והחסד שמלך לאבותינו, קדושים והתוארים ורם יצחקים ויעקב משה ואהרן נשיא ודוד ושלמה אליהו הנביא ונשאר הנביא בכל הקהילות הקדושות והתורות, יברך את כל הזוכים בברכה השנתית שהפצות המעיינות, אלו שזכו לחדש את הברכה של השנה החדשה ואלו שזוכים להיכנס ויזכו להצטרף, יזכו לאריכות ימים ושנים טובות, נעימות וסוף השמחות, עושר, עושר, בריאות, שמחה ונחת, יפרוק מליבם כל העיכוב וכל מועקה, כל יגון וכל תרדה, כל דאגה וכל הנחה, וכן ירצם ונאמר אמן.